אתמול במהלך הפרת סדר המונית ואלימה שכללה העברת צמיגים, זריקת מטעני צינור ויידוי אבנים, אנחנו מזהים ירי לעבר הכוח שלנו ומבינים שפעילי חמאס חמושים הם אלה שמבצעים את הירי. בעקבות הירי של המחבלים, ההמון מתפזר לחלוטין ואני נותן פקודה לפתוח באש. לוחמי הפלגה מבצעים ירי מדויק. הלוחמים פעלו בצורה מקצועית עם הרבה מאוד אומץ לב ודיוק וסיכלו פיגוע ירי משמעותי לעבר כוחותינו.